כן, מניחים קצת בצד בית המשפט לדקות הקרובות, חוזרים לפוליטיקה, דרי ושס, שס ודרי, חיבור שמלווה אותנו כבר הרבה מאוד שנים. האם בעקבות מה שקורה עכשיו בפרשיות אריה דרי, החיבור הזה הולך סופית להתרסק, וזהו סופו של רומן פוליטי היסטורי. שרי רוט, פרשנית פוליטית, שלום לך גבירתי. שלום, ואמרת שנעזוב את בית המשפט וחזרת לבית המשפט. בדרכים הכלכלות ואחרות, עוד לא הגענו לבית המשפט, כרגע רחוקים משם. משה גלזנר מגיש בכיר ברדיו החרדי, כל ברמה, שלום לך. נהיה ג'נטלמני, נתחיל עם הגברת. שרי רוט, אריה דרי נמצא היום בצומת, הוא צריך להכריע מה הוא עושה עם עצמו? הוא נמצא בפעם השנייה בחייו, בצומת, באותה צומת, וכן, הוא צריך להחליט. הפעם אין לו את הרב עובדיה שיחליט בשבילו. אין את אהוד ברק שידרוש בשבילו פיתורין או משהו, והחלטה צריך להתקבל בינו לבין פרקליטיו. מה הטובה שלו? אמר לי מי שאמר לי בימים האחרונים, אריה דרי לא יעבור עוד פעם את מה שהוא עבר בפעם הקודמת. הוא לא יגיע לזה כשר, כחבר בממשלה, זה נכון? אריה דרי לא נמצא בשום צומת היום. הוא לא יכול לפרוש משס, ושס לא יכולה לפרוש ממנו מסיבה פשוטה. אריה דרי זה שס, ושס זה אריה דרי. אין היום הרב עובדיה, אין היום חברי כנסת, אין אף אחד היום. לכן אריה דרי זה שס, אין לו שום התלבטות, אין לו לאיפה ללכת, ואין לשס שום מקום אחר בלעדיו. אני חולקת על מושה, אגב, יש לו התלבטות קשה בימים האלה. אין לו התלבטות. הוא שיתף בהתלבטות הזאת רבנים גדולים, אתה צודק שאריה זה שס, ואם הוא פורש אין שס, מת השס. לא, הדבר היחיד שיכול פה להשתנות, זה אם הוא יקרא לחקירה, ואם בעקבות החקירה הזו בגץ יפסול אותו מלכהן כשר הפנים, ואז הוא לראשונה, לא בידיו, ואז הוא יצטרך לראות מה הוא עושה במקרה הזה, איך זה משליך על המשך דרכו הפוליטית, האם הוא למשל יחליט לכהן כחבר כנסת ולא כשר, כיושב ראש, בלי תפקיד אחר, זו תהיה השאלה לראשונה. כרגע אין שום שאלה בפנה. בגלל ששרי חלקה עליך, אני רוצה לחזור אלייך. האם את חושבת שאריה דרי מתוך אולי אמונה פנימית, אם הסיפור הזה יסתבך, יאמר לעצמו, אם אני פורש, יעזבו אותי בשקט, וראינו פוליטיקאים במקרים אחרים, להבדיל כמובן, שעזבו את המערכת, ועזבו אותם בשקט, פחות או יותר. זה יותר כשהיו מתלוננות, כאן הסיפור הוא שונה. לכן אמרתי להבדיל, אבל אולי אומר לעצמו, אני כבר לא איש ציבור, יעזבו אותי בשקט, לא יתעסקו איתי. אבל יש לו אחריות, שמה, כמו שמישהו אמר, מה קורה עם שס? הלך הביתה ומה? שס זה דרי, מה קורה עם שס? לאן הולכים כל המצביעים שלה? מה מדברים בשס? מה אומרים בשס בימים אלה כאשר רואים את הבוס עוד פעם תחת ההתקפה? בשס, חברי הכנסת, כשאתה מדבר איתם, הם פשוט לא יודעים מה קורה. הם מנסים לשמוע מאיתנו מה קורה, בטח מוישה עבר את זה גם. זה לא רק שס, זה לא רק שס. הציבור מבולבל, המשטרה של אל שייך לא מדליפה. הציבור לא יודע, אריה דרי עצמו... דתי אריה דרי לא יודע. אריה דרי עצמו לא יודע אותך, אני אומר לך שאריה דרי עצמו מגשש, הוא לא יודע, יש המון שמועות, הוא ניזון מכל מיני שמועות. הוא ניזון מאיתנו. לפעמים מאיתנו גם, לאריה דרי אין מושג מה קורה, לחבר'ה בשס ולציבור הספרדי, הציבור הספרדי תחשוב מה עבר עליו. הם כבר עברו את השלב הזה, עברו את קמפיין, את שאגת אריה, את הכלא. חזר אריה דרי, פתאום מה עושים עכשיו? האם הדיבור שהוא חילול הקודש הפוליטי של סוף שס, האם הדיבור הזה קיים בשטח? אתם שומעים אותו? לא, אני שומעת אותו הרבה. את שומעת אותו? מתוך מצוקה גדולה. אנשים ממש בדיכאון מהעניין הזה. תקשיב, אנשים בדיכאון, אנשים, כמובן שאנשי אלי רוקדים ושמחים, אני מדברת איתך על אנשי אריה. בוא נעשה חלוקה ברורה, מה זה שעשייה בלסנו. הם לא יודעים מה קורה, הם מנסים לשמוע מה קורה, והם במשבר אמונה אפילו. אבל קיימת אמירה שאומרת, וואו, אם זה מתפתח, זה הסוף של המפלגה הזאת, של הדבר הגדול הזה ששמו שס, את שומעת את זה. אני גם שומעת פחות גיבוי בסיפור הזה, מאשר מה שהיה בשאגת אריה אז. יותר גיבוי? פחות גיבוי. פחות גיבוי. טוב, בוא נחלק חד משמעי. שס הייתה בנויה לאורך כל השנים משני ציבורים משמעותיים. הציבור החרדי שבוחר, החרדי ספרדי, והציבור המסורתי קו נטוי חילוני. הציבור המסורתי חילוני בבחירות הללו, כמעט לחלוטין עזב את שס. נשאר ציבור חרדי. הגרעין הקשה. הגרעין הקשה, שהוא מציית לרבנים ולא משנה מי יהיה. את השישה מנדטים יש לשס ביוק וביקוק, לא משנה מי יהיה המועמד. אבל אתה יודע מה גלסנר? בעבר ראינו את הרב עובדיה והזכירה אותו שרי. הרב עובדיה היה בעצם עמוד התווך, החומה. הוא הביא את אותם חילונים ומסורתיים. מי מגן על אריה דרי היום? אף אחד היום. אף אחד לא מגן על אריה דרי. אריה דרי צריך להגן על עצמו. תשים לב שאריה דרי נוקט טקטיקה אחרת. שתיקה. אריה דרי, לא, אריה דרי לא יוצא למלחמה נגד פרקליטות, נגד משטרה. הוא לא בוכה על הדתי. הוא גם לא יכול, כי הסיטואציה אחרי שראש הממשלה נשיא בכלא. אבל הוא מחבק את הפרקליטות. אין לו מאחוריו מישהו שיכול לצאת איתו למלחמה. הטקטיקה של אריה דרי שונה לחלוטין. גם צריך לומר,
אם פעם העיתונות הייתה נגדו, היום העיתונות מחבקת אותו. איפה ראית התורים של נחום ברנע שמדבר על האחריות של אריה דרי? המצב היום שונה לחלוטין. אף אחד לא יודע כלום, זאת האמת, צריך להגיד את האמת. אנחנו לא יודעים על מה הוא נחקר בדיוק, אנחנו לא יודעים איזה פרשייה. אנחנו לא יודעים בדיוק, אנחנו יודעים בשלום מודרי. יש לנו מחשבות וכיוונים. התחלת לומר תוך כדי. אנחנו לא נגיד אותם, כי אנחנו לא תפקידנו לעזור לפרקליטות. יש גם צו איסור פרסום. יפה. אז אנחנו לא עובדי הפרקליטות. אז בואו נזרוק לכם עוד מילה באוויר. קונספירציה. תמיד בסיפורים האלה יש קונספירציה. אני מנסה לחסן אותו. עד מדינה, אם אתה רוצה לזרוק שמות. עזוב שמות, בואו נדבר. אולי עדה. יש תחושה של קונספירציה של הנה מנסים לחסן אותו, הוא חזק מדי, הוא גדל. יש גם אנשים פוליטיים בצד שמחכים לנפילתו. יש תחושה כזאת, בפרט שאתה רואה את הכיסוי שניתן לפרשת הרצוג, אל מול הכיסוי שניתן לפרשת דרי, למרות שאתה יכול גם לא להסביר את זה אחרת, ולהגיד, דרי פשוט מושך אש, כמו שהרייטינג שלו גבוה כשהוא עושה רעיונות. הרייטינג שלו יותר גבוה משל בוז'י. בוא נחלק את זה לחלוטין. קונספירציה אני לא חושב שיש, אני גם לא שמעתי מישהו שטוען. אריה דרי מושך אש, מטבעו אריה דרי. אריה דרי כל מה שהוא יעשה עם שוחש, ובהחלט פוליטיקאי אחר שנפתחת נגדו חקירה, הוא לא מעניין את הציבור כמו אריה דרי. ובפרט כשהוא הלך למשרד הפנים, והרבה הזהירו אותו, ואמרו לו, אל תמשוך. אין קשר למשרד הפנים. תקשיב, זה לא קשור, זה לא קשור, אבל זה הריח שבאף. בלי צו, צריך להיות קצת... כן, אבל היה לך משרד הכלכלה, היו לך משרדים נגב, גליל, דברים לא מושכי אש. בשביל מה? שיחקת באש. למה? כי הפיתוי היה גדול מדי. אוקיי, לסיום, עוד שם שאנחנו חייבים לדבר. אלי ישי, זה הפספוס הגדול. אני רוצה להחזיר אותך אחורה. פספוס של מי? של אלי ישי. אני רוצה להחזיר אותך אחורה לשלב שארי עוד לא קיבל את תפקיד היושב ראש. והוא ניהל מסע ומתן עם אלי ישי, תמורת מה אתה אלי ישי מוכן לתת לי את תפקיד היושב ראש. ומה שארי דרי הציע בפניו וניח בפניו זה, בוא קח את מספר אחד ברשימה, בוא קח את תיק הפנים, רק תן לי תואר היושב ראש. תאר לך היום. זה היה בסיבוב הקודם. זה היה בסיבוב הקודם, לא. זה היה עכשיו הרב ובדן. תאר לך במצב הזה, אלי ישי שר הפנים, מקום ראשון, אריה דרי תחת חקירה. אבל האם אני ישי... גם אם הוא חק פשוט, אוטומטית הוא הולך לראש. רגע, לכו איתי רחוק, אין לנו הרבה זמן. לכו איתי צעד אחד קדימה. משהו קורה. אריה דרי פורש. אלי ישי, יש לו דלת פתוחה למפלגה הזאת? בחיים לא, היום אחרי שהוא הלך עם יחד, תקומה, ברוך מרזל וכו'. הוא שרף קשרים עם הציבור החרדי, עם מצביעי ש"ס, בני התורה שמשה דיבר עליהם. אז מי ינהיג את המפלגה הזאת? אני רוצה לתת סיכוי. אני מסכים איתה ב-90%. 10% צריך לתת סיכוי לאיזשהו שלום ספרדי. אם הרב אמר, למשל, ויכניסו אותו למועצת, מה הרב אמר ירצה? תחזירו את אלי ישי, נכון? לא יקרה, משה. ואנחנו, לא יקרה ב-90%, אני מסכים איתך. 10% יכול להיות שהדבר הזה. יאללה, בואו. עכשיו, רגע, רגע. לא יקרה. מי יחזור? לא יקרה. אריה דרי לא יפרוש? תלוי בנסיבות הפוליטיות. אריה דרי לא יפרוש אם לא יחריפו אותו. אם לא יחריפו אותו, הוא לא יפרוש. אוקיי, גלסנר, משה גלסנר, שר יועד, גבירתי ואדוני, בעזרתכם נמשיך לעקוב אחרי הפרשייה המרתקת הזאת. תודה רבה לכם.